ScanLife הוא שירות המאפשר לקשר בין מוצרים לבין לקוחות בעזרת סריקת קודי הברקוד על המוצרים, סריקה שנעשית באמצעות הטלפונים החכמים. ושלום למיודענו שרון דניאל מ-ScanLife. שלום, שלום, ערב טוב. אז איך זה עובד בכלל? מה הקונספציה הזאת של שימוש בברקודים? אנחנו נתקלנו בזה פה ושם, זה הולך ומתגבר, אבל עדיין לא תופס את כל תשומת הלב שלנו. בקרוב ממש צריך להתרגל לזה שזה יתחיל לתפוס את תשומת הלב שלנו גם בישראל. למעשה האפליקציה של ScanLife היא היחידה בעולם היום שיכולה לסרוק את כל סוגי הברקודים, החל מברקודים חד-מימדיים שנמצאים ממילא על כל מוצר שכולנו נחשפים אליו בכל יום. אותם פסים מרובים ומתחתם שורת מספרים. בדיוק, זה הפסים. ועד לקודים, כל מיני קוביות שכולם מתחילים לראות בארץ ובעולם, כל מיני סוגים שלהם. למעשה ScanLife יכולה לסרוק את כל סוגי הברקודים, זה one stop shop, אתה לא צריך להתקין כל מיני אפליקציות, אתה פשוט ניגש מתוך המכשיר הסלולרי ל-freescan.co.il או שולח SMS ל-5800 ומוריד את האפליקציה של ScanLife למכשיר הסלולרי שלך. אגב, ScanLife עובדת בכל מערכות ההפעלה, ברוב הטלפונים שקיימים היום בעולם. החברה כבר 11 שנה עובדת ב-35 מדינות. אנחנו השקנו לאחר תקופה של הרצה את הפעילות במדינת ישראל, ולמעשה מעכשיו כל אחד יכול להיכנס לאתר ScanLife.co.il. כמשתמש פרטי אתה יכול להקים לעצמך ברקוד דו-ממדי, לשלב אותו בכרטיס ביקור שלך, לשלב אותו בחתימה של המייל. זה תוכנה, זאת אומרת, זה אפליקציה שמאפשרת לך ליצור לעצמך ברקוד משלך. כמו שאתה רואה, אתה שם את הברקוד בכרטיס ביקור, סתם זה שימוש פרטי. לשנייה אחת אתה מניח את הטלפון הסלולרי על הכרטיס ביקור, וכל הפרטים של כרטיס ביקור כבר נכנסו לטלפון, הסתנכרנו לאקצ'יינג', לג'ימל, לאוטלוק. יפה. זה סתם דוגמה. זאת אומרת, אם אני פתאום לוקח את הבקבוק הזה וסורק את הברקוד שלו, אז... בהחלט, עשינו שיתוף פעולה מדהים, עשרות אלפי מוצרי צריכה בעקבות מחאת הקוטג' וכו', יועלו בשבועות הקרובים. כמעט כל המוצרים של מדינת ישראל יעלו למערכות שלנו. כשאמרת יועלו, נבלתי, חשבתי שהמחירים יעלו. לא, המחירים ילכו לרדת בגלל שאנחנו נאפשר לכל צרכן במדינת ישראל לדעת בדיוק של כל הסל שהוא מעוניין לקנות. אגב, מה ההבדל בין הברקוד הדו-ממדי הרגיל שאנחנו מכירים לבין ברקוד הריבוע הזה עם כל מיני נקודות בפנים? טוב שאתה שואל. למה המציאו את זה? במה זה עוזר לי לעומת הברקוד הרגיל? הברקוד, אם אתה רוצה לשים על פקק של בקבוק שתייה ברקוד כדי לעשות איזה מבצע מסוים ולקבל מידע נוסף, קצת קשה לך לשלב את הברקוד החד-ממדי. הקובייה הקטנה שלנו היא יכולה להשתלב כמעט בכל מקום, אבל האמת היא שאנחנו, כפי שאמרתי בהתחלה, תומכים בכל סוגי הברקוד. יש לנו חברות ענק שעכשיו בהתקשרות איתנו, שאפשר להפעיל מכל מקט, מכל אריזה. אתה לוקח את הטלפון, מניח אותו, אנחנו הופכים את הברקוד לכפתור ספר לי עוד. נותן לחיצה, כאילו שכביכול יש לך כפתור שאתה לוחץ עליו ומקבל מידע נוסף. אגב, המקום הכי מוזר שאני ראיתי, הלכתי, זה לא כל כך משמח, אבל לבית קברות. אתה ראית את זה? איזה בית קברות? זה כולם מספרים לי על זה. כן, בהחלט, וברקוד ומדיע על הקבר, והפעלתי את האייפד, וזה מביא אותך לאיזה אתר שלזכר... כמה מידע אפשר להכניס? תשמע, זה מדהים. סיפרנו על הדבר הזה כאן בתוכנית. יש בטיים סקוואר בניו יורק, זה מדהים, ראיתי את זה לפני כמה שבועות, יש לנו קמפיינים ענקיים שרצים שם עכשיו. אתה יכול ללכת ברחוב, לוקח את הסלולרי, מניח אותו כלפי השלט, ואתה מקבל ים של מידע בתוך הטלפון הסלולרי. זו דרך קלה לקבל מידע, בלי להתאמץ יותר מדי, בלי להקליד כתובות מסובכות, זה כל הסיפור. חשוב מאוד. כולם מדברים על אינטרנט בסלולרי, אנחנו מאפשרים את זה בלי להקליד כלום. כל חברה מסחרית יכולה להרים קמפיין, לשדר את מה שהיא רוצה ללקוח לטלפון הסלולרי, מבלי להקליד כלום, נכנסים ל-ScanLife.co.il, וכל הפרטים שם נמצאים כבר שם. שרון דניאל, תודה רבה לך שבאת לאולפן. בפעם הבאה אולי אפשר יהיה לסרוק ברקוד שלך, ומיד לקבל את אותו מפה מהבית. בדיוק, הכי טוב. גם החולצה שבאת איתה היום היא גם דומה לברקוד, אפשר לסרוק גם אותה. תודה ונתראה.